אתה מחמוד אתה. תברך את אח שלך הגדול. תברך את אח שלך הגדול. הוא בא לחלק את בת שלך. הרי קרבית בת שלך. עודי גם. את אח שלך הגדול ואת אחותך. עודי גם, משיח. משיח, בוא. אני לא יכולה איתה. בוא נרים אותך באוויר, משיח. תצלי. לא, לא, לא. שלא יתפס לך. אתה מברך אותי. תלך בתלולה, רידה. מה שהוא בא יחד, משיח, משיח. יאללה חברים, משיח, משיח, משיח. אוי, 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 אוי. מזל שהוא מתאמן במשקולות.